ערב פטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, יותם זמרי! זמרוש, מה קורה? כיף, כיף. מזמן לא ראינו אותך. פעם ראשונה שלי פה בירושלים. איזה יופי, איזה יופי. מה הולך? ממשיכים למחנה יהודה אחר כך? יש לי התחייבויות קודמות. אה, אוקיי. מה, אתה בשמאל? יש הפגנת שמאל? יפה, פאנץ' יפה. בום. אורלי גולדקלן. פעם ראשונה בכלל. פעם ראשונה פה בכלל. וזה. תהיו נחמדים ואני. טוב, בואי תגיד לנו כמה מילים, מי את, איפה, כאילו, איך צנחת לפה? איך צנחת? הזמנתם אותי, הייתם ממש עקשנים. סגנית עורך העיתון מקור ראשון ועורכת האתר מקור ראשון. אוקיי. הצומח והמתפתח. צפו ותהנו, תקראו, תתגשו. אוקיי, לפי כיסוי הראש זה נראה שאת משתייכת לקבוצת הדוסים. איך קלטת את זה? אף אחד לא שם לב אף פעם. אפשר לשאול איפה את גרה? אופרה? התנחלות, אופרה. וואלה. הם ההתנחלויות. מה, כי לא גדלת באופרה, אבל. לא, גדלתי בבת ים, הרבה יותר כיף. דרום בת ים, שכונה מזרחית, זה, אבל התחתנתי עם ברמת הנשיא. מבת ים. דפקתי את כל הייחוס. אוקיי. מה אתה? ברמת הנשיא. גם אני, איזה רחוב? ליבורנו. די, אני בתבור, בסמטה של אלי כהן. וואלה, איזה יופי. ליבורנו היה דרך לבית ספר הראל. נכון, אני למדתי בבית ספר הנשיא. אוקיי, טוב, בסדר גמור. ישראל מאיר, מה קורה? שלום, מצוין, פעם שנייה פה, פעם ראשונה עם יותם. אנחנו הולכים לכותל אחרי התוכנית. יפה, כבר החזיר אותך בתשובה, אתה רואה? סיכוי הרבה יותר טוב שתלך איתי לכותל מאשר עם זמרי. ואומנם הוא לא מגדיר את הצדוס, אבל הוא מניח כל יום תפילין, והוא יושב בפינת השמאלני המוכה והעמוקה, אורי זקי! רק מכה, רק מכה. תן לי, אתה יודע הרי שזה לא ילך. זה, אתה רואה? אפשר רק לנסות. זה, הגנים המזרחים שלך לא נותנים לך להיות עמוקה והעמוקה, אתה מבין? אני שמאל גאה. בדיוק, יפה, האחרון שנשאר. טוב, תשמע, אני מציע להתחיל ישר בירי בנגמש, התחביב האהוב עלינו בימים האחרונים. לראות בנגמש, ולא, אנחנו לא יורים קפצונים, יורים RPG'ים, זה אוקיי. על המתנחלים אי אפשר לסמוך בשום דבר, לא במאבקם בגצוקרטיה, ולא במאבק על החלת הריבונות. גדי טאוב, כן, אם לא אמרתי. אם הייתי יודע איזה חנן אותם, לא הייתי מפחד מהם כל כך כשהייתי בשמאל. גורניש, בום, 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 בום. יפה, מי רוצה להתחיל? הוא הביא אותו מהשמאל. סליחה, זה לא, אתה לא תהיה ראשון פה בעניין. למה? אתה לא תהיה ראשון. זו תופעה שמאלנית, לראות בנגמ"ש זו תופעה שמאלנית גרועה שצריך להפסיק איתה. אבל זה הנגמ"ש שלנו, זה הנגמ"ש שלנו, אז תן לנו לראות פה עם כל הכבוד. אתם יורים מספיק. אנחנו עשינו חילופי שבועים, אני כמו כחול לבן ויש עתיד, אז אני באתי לשמאל. והוא הלך לימין, ואני אומר לך שהוא הביא את הדברים הרעים. מה זה הירי הזה בנגמ"ש? תראה, אני לא אוהב את המונח ביביסטים. הוא מזלזל בבוחרי הליכוד, והוא זה. אז אני אתייחס אליהם כבוחרי ביבי, מאמיני דרכו. תקשיב, החוצפה. באמת, החוצפה של מה שקורה היום ואתמול ושלשום ברשתות החברתיות היא פשוט שברה שיאים, באמת. חוצפה של מי? חוצפה של תומכי נתניהו, שבשם התמיכה הזאת שוחטים את המתנחלים כאילו מדובר באיזה שהם, בקרן החדשה לישראל, סלח לי, כי אני יודע שזה פוגע בכם, ובאמת מכפישים אותם כאילו הם 10 שנים לא עשו מהפכות בבגץ, הם הביאו את ההתנתקות, הם עכשיו ימנעו ריבונות, עכשיו התרגיל החדש הוא זה שהם ימנעו ריבונות, כי הם מתנגדים למובלעות, אני רק מזכיר שמובלעות זה מה שהיווה את התירוץ בשביל השמאל, לפנות את גוש קטיף, את זה. טוב, מישהו רוצה להגן פה על הביביסטים, על נתניהו, על יאיר נתניהו, יש פה, אורלי, נו, קדימה. לא עד כדי כך, אני המתנחלת היחידה בשולחן הזה, אתה שם אותי בדילמה, משבר זהות מטורף. א', יש הרבה ימנים שגם חושבים שאנחנו יותר מדי עדינים, עיין ערך התנתקות, ושבאהבה לא מנצחים, ויחד עם זה, הירי בנגמש הזה הוא פשוט מיותר, אבל בוא נגיד גם, הירי משני הצדדים, זאת אומרת, גם המתקפה שהיום אנחנו רואים אצל יור מועצת ישע, שהולך לארץ, דבר על זה, ראשית, דבר על זה, לא על זה, לא לעשות לך ספוילר על זה, עדיין כל המשמש הזה, אז את יודעת מה, את צודקת, כי יש על זה כבר ירי בנגמש. ישראל, אתה רוצה להגיד? כן, זה לא ירי בנגמש, אני למשל לא בנגמש, זה ירי בטוויטר. אנחנו לא, בוודאי, לא חיים באותו נגמש, ואחד הדברים המעניינים שלא יוצא מהטוויטר לדעתך? לא, מצוין, אבל אחד הדברים המעניינים בקדנציה שמתחילה פה, זה עקיפה מימין לליכוד, למה לא? אם הם כבר בחוץ, שיעשו את העבודה כמו שצריך, וצריך להעמיד אותם במקום, איפה שצריך להעמיד אותם במקום. לא, הטענה היא של אנשי ביבי זה שהציונות הדתית היא שמאל, זה להפוך עכשיו... אבל זה בדיוק מה שקורה, תבין, כל דבר, כל אחד, זה מראה את הזילות. זילות, סליחה, של המושג שמאל, כשהתחילו לקרוא על הקרן החדשה, כמו שאומר... זה אנחנו יודעים, הזילות של המושג שמאל. עכשיו, זה בדיוק העניין. הרי זה בדיוק מוכיח כמה זה שטויות במיץ עגבניות, זה הכל נתניהו. לא, זה יש שמאל, אל תיתן. כל מישהו נגד נתניהו הוא כביכול שמאל. אבל זה לא נכון, יש מחלוקת אמיתית בתוך הימין. 100%, מחלוקת בתוך הימין.
ויאיר נתניהו מסמן את סמוטריץ' היום כסמאל, זה הזוי לחלוטין. בסדר, התיוגים הם שטויות. עזוב את השמאל, שמאל זה היה פה סיסמה. בסוף להציג את המתנחלים, כאילו הם אחראים לכל הדברים הרעים, כמו בגד שלו, כי הם מעזים לצאת נגד נתניהו. זה מה שאתה מבין. כי הם מעזים לצאת נגד נתניהו. חבר'ה, זה היה קצת ירי בנגמש לפתיחה. בואו, יש כמה עניינים כנראה יותר מחוץ לטוויטר. בואו נתחיל. אני עכשיו תשמעו, זה לא יאמן. זה באמת לראות ולא להאמין. אם לא קלטתם ואתם לא מכירים את זה מהרשתות, חתונה, זה היה נדמה לי בבני ברק, אם אני לא טועה. ביישוב חשמונאים. בחשמונאים, אוקיי, יישוב דתי, לא? מעורב. מיד בדקתי אם אני איזה בן דוד של הקלה, אתה יודע, זה דוסים חוק, מי בדיוק, מי זאת, המחותנת שם. סביר שאתה, אגב, אם אתם לא יודעים, שאלה אגב, הכי מפתיעה שלך. ישראל ואני קרובי משפחה, כן? מצאנו. לא, הוא האח שלו נשוי, אח שלו, אישה שלו, בדודה שלה, אישה שלי. אמיתי? אמיתי מה שאתה אמרת עכשיו? אגב, שני דוסים שלא... גם ינון ואני אבל קרובים. לא, יש חוק שני. נכון. בן דוד שלו, בן זוג של אחותי. סליחה, אנחנו שני העמודים הפותחים של דיוקן במקור ראשון. יש חוק ששני דוסים שלא גילו קרבה משפחתית, לא דיברו מספיק. רבותיי, חתונה, השוטרת עוצרת את החופה ונותנת לדוח ומבקשים מהשוטרת, תתנוי למען השם לעשות את החופה. אני אומרת, תודה לאל שזה לא היה ברית, ואני אתן לכם להמשיך. תראה, מה אתה מתפלא, ינון? אתה יודע איך זה. כשיהודי רוצה להתפלל בבית כנסת, אז מציגים אותו כזה שהולך להרוג את כולנו. כשתל אביבי רוצה ללכת לים, אז הוא בסך הכל רוצה לתת לנפש החופשית שלו. תראה את המסיבה, תראה הנה תמונות של המסיבות בתל אביב, תסתכל. זה היפוס זה האח. של החברה של עומר אדם, כן? ההוא מסכן עומר אדם, כבר זיכרו אותו למסיבה הזאת מהבוקר עד הערב. את המסיבה הזאת צריך לעצור בלי קשר לתקופה. בוא נראה, כן, זה הגזמה. לא, עכשיו יש עוד איזה מסיבה של עילית רחמים, שם עם כל מיני דוגמניות מספטיים כאלה בחוץ. טוב, זה הפועל תל אביב גם, כאילו זה. אוקיי, זה אני נותן בפרספקטיבה על החתונה הזאת, כן? שעוצרים שם את הקטע. את הפועל אני מבין לפחות, אתה יודע, הם לא נתנו שני משחקים רצופים טובים עשור, אז תמיד אני מבין. אבל לא, באמת אני אגיד לך, אין לי בעיה עם הכנס להקלה הזה, למרות שזה קצת לקחת את החוק. הלו, זה בדודה שלי יכול להיות. תנו לכולם, אל תעשו... רגע, יש בעיה, יש בעיה. הייתי נותן כנס למסיבה כזאת לפני קלה ביום חופתה, עם כל הכבוד, צריך טיפה רגישות. אני לא, תשמע, צריך אכיפה. זה לא יום חופתה, זה השניית חופתה. כן, כן, זה נורא ביום. מישהו ש... הרי יש שם שוטר שקורא לה בשם, ואומר לה לינוי, רגע, כאילו מישהו מנסה לעצור אותה שיודע איך קוראים לה שוטרת, ואומר הוא שוטר בעצמו. השוטרת פה הייתה בלי שום שיקול דעת. אני בעד אכיפה שתהיה גם מושכלת. בכלל האכיפה צריכה להיות דבר מושכל, ובטח ובטח ביום חופתה. מה גם שזאת אוכלוסייה שגם ככה מרגישה כרגע, בצדק, לא בצדק, שהיא מטרה של משהו. בצדק, דווקא, תן לי לייצג את הבררני פה, אוקיי? הכותרת של אייטם זה אכיפה בררנית. אני אומר לך כדוס, דווקא זה לא דוגמה לאכיפה בררנית. למען... לא, אז עזוב את הקלה. בשביל השוטר צריך להגיד... נותנים לעסקים קטנים שבקושי שורדים. צריך להגיד... דבר על העסקים קטנים שבקושי שורדים. לא, זה לא רגע להגיד מה שאומר החרדים אבל. רגע, יכול להיות שבדודה שלי. שנייה. השוטרת, למען ההגינות, צריך להגיד שהתיעוד הזה היום מתברר שהוא מראש חודש ניסן. כלומר, זה מלפני חודש, אבל עדיין... סיפור אחר, לא, זה לא דברים שאומרים בין את השיטות. חתונה הייתה לפי כל הכללים. רגע, לא דברים ש... רגע, עדיין, יש פה טמטום משטרתי, זה לא מעניין אותי כלפי איזה מגזר זה. אני לא רוצה לעמוד מול השוטרת הזאת. אגב, היא שואלת, מי זאת האימא? רגע, חופה, את לא יודעת שתי האימאות מהצדדים, משתי צדדים. נעים מאוד, זאת האימא, זה האימא שלה וזה האימא שלו. אין, כאילו, מי זאת הקלה? השמלה היא לבנה. זה מה שקורה פה. אבל לפני חודש פחות שאולה משטרתי. ולא, מטמטום משטרתי. עדיין, ועדיין, כבר הגעת לשם, מטמטום משטרתי, כל אחד מאיתנו סובל. אני לא רוצה להיות לא ערבי, לא חילוני, לא חרדי, זה לא משנה. אני לא רוצה לפגוש אגב. אורי, אורי, אז סליחה, אני חשבתי שאתם יודעים את התיקון הקל הזה. זה תיקון, ואני מסכימה, ולכן לא בשיח חריפות, ועדיין, עם כל הכבוד, זה באמת ההובלה לחופה. לא סתם נתתי את הדוגמה של הברית. יש רגע שעם כל הכבוד, תן לטקס הזה להתקיים.
אבל מה עם המסיבות האלה? מה עם המסיבות של עירית מלחמים? השאלה אם גם היו בראש חודש ניסן. רגע, באותו ראש חודש ניסן גם אמרו שכל החתונה שם הייתה לפי הכללים בדיוק. לא ראיתי איזה מסכה על השוטרת, לא ראיתי איזה משהו. אני גר ברמת גן היום, אני הרבה בבני ברק והרבה בתל אביב. אני הולך בבני ברק, אני רואה כולם עם מסכות. אני הולך בתל אביב, מי שהולך עם מסכה, אולי רק כי זה אופנתי, כי זה איזה קטע מגניב. אף אחד לא הולך עם מסכה בתל אביב, אף אחד לא יושב בבית קפה עם תל אביב. אל תגזים, יש, יש. והסיבה ששמתם אותי לשבת לידו עם מה? לסגור את העיתון, בן אדם מפוצץ קורונה. החרדים הכי... המודל השוודי קרס, האפידמיולוג אנדרס סטגנל, שהוביל את המאבק בקורונה בארצו, ושבהמלצתו נמנעה שוודיה להטיל סגר והגבלות כמו שאר העולם, מודה, טעינו, יכולנו לפעול טוב יותר. שוודיה בחרה לנקוט במדיניות שונה מכל העולם, והתוצאות היו קשות. 4,542 אזרחים מתו מהנגיף. מספר התושבים בשוודיה דומה לישראל, יותר מ-9 מיליון תושבים, אבל אצלנו מתו מהמחלה רק 290 אזרחים. טוב, אורי, אתה נתחיל איתך, כי אתה אמרת, זה יורם לס, ראש הממשלה. במידה, כן, זה מה שקורה. כשאם השוודים אומרים, טעינו, כולנו הרי הפכנו להיות מומחים אפידמולוגים. לא, כרגע אנחנו יותר מומחים למשטר וממשל בארצות הברית. אבל תראה, אנחנו עדיין על העדים. אז לא, תשמח, תעשה את זה. עדיין על העדים האלה. אני מודה שאני הרבה קרוע בין השיטה המחמירה לבין יש צד שרוצה להיות יורם לס. אגב, אני חושב שבנט, אמרת פה שאני אומר דברים טובים גם כאלה אנשי ימין, אני כתבתי את זה השבוע לבנט, לי נשמע שמה שבנט אומר, כלומר טיפול בפינצטה ולא בפטיש 5 קילו, זה הדבר הנכון, בטח... אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם יודעים מה, נשים את זה ככה, את הדילמה על השולחן. בשוודיה, 4,542 הרוגים, מתים, סליחה, בישראל, 290. זה פי 15... בעיקר פתוח. פי 15.6. המחיר הוא 100 מיליארד שקל. יש עוד גורמים. 100 מיליארד שקל, פי 15, כן, זה 4,200 מתים. יש עוד גורמים. זה המחיר. קודם כל, תקשיבו... כשיורם לס אומר, אין מה לעשות, אנשים מתים. תקשיבו לכל הדברים שהוא אומר. הוא גם לא אומר שהיה צריך סגר, אותו דנגל השוודי הזה. הוא אומר שהאמת נמצאת איפשהו באמצע. עכשיו, כל הזמן משווים פה הרוגים. צריך לראות גם שוודיה. תקראו קצת מה קרה בשוודיה. שוודיה זה מדינה שנותנת לאנשים מבוגרים למות די בקלות. בוא נגיד את זה בעדינות, אוקיי? היא לא נלחמת בטירוף על איש מעל גיל מסוים שהוא חולה. אתה מצדיק את מה שקרה. אם המחיר היה מול 4,500 מתים, כי זה קשור לזמן. בתחילת המגפה, כן. עכשיו, לא, בתחילת המגפה, כשלומדים את האירוע, כשרוצים לראות מהעולם, כן. עכשיו, אם יחזרו לסגר, טמטום מוחלט. אז אני חוששת שאני נאלצת לחלוק על ידידי מימין. הסגר היה הדבר הנכון. אם אנחנו נתחיל להתפרע עכשיו, הסגר יהיה אילוץ, והוא יכול להיות אפילו אם אנחנו נתנהג בסדר, והפינצטה יכולה לעבוד ויכולה לא לעבוד. זו דרכה. מספיק בדיקות אמורה לעבוד. אם מספיק בדיקות אמורה לעבוד. אנחנו מסתובבים, אני היום הסתובבתי בעיר לראשונה חודשים כדי לבדוק שכל החנויות יסתדרו בלעדיי, לבוא... איזו עיר? להשלים. ירושלים, איזו עוד עיר יש, מה זאת אומרת? תובבה. רחוק, פה לא רחוק, וזה, בדקתי כמה חנויות, השלמתי חומרים. תשמע, בסדר, מסכות, אלכוג'ל, אבל כולנו בתוך כולנו, מסתובבים. אתה לא באמת יכול להיות בשתי מטר מרחק מאף אחד. מה המחיר של עוד סגר, אורלי? מה המחיר של עוד סגר? זה מחיר כבד מדי. תקשיבו, ישראל היא כזאת שכן היא אנטיתזה למה שאתה מתאר בשוודיה ומה שאנחנו מכירים בעוד הרבה ארצות. היא כן נלחמת על כל אדם בכל גיל. אז זה הפינצטה. אם אתה צריך להשאיר גיל מסוים בבית, תשאיר אותו. אוקיי. זה בסדר. אז הפינצטה יכולה להיות גם קפסולות, ולא כולם יוצאים, אבל מודיעים. אורלי, תודה. זה לא מספיק. ישראל, 4,200 אנשים מול 100 מיליארד. אני חושב שאנחנו בתקופת הזהירות משתלמת. זה לא חייב להיות שאלה, או שחוזרים לסגר ולא יוצאים מהבית, או בסדר, גם להסתובב בעיר. אני לפני השידור פה הלכתי לביקור אצל ההורים שלי, ואני אומר לך, באמת היה לי קשה לא לחבק אותם, ולא לא התקרבתי. וואלה. אבל, כן, אבל זה חדש, אני נכנס אליהם הביתה. אז מין איזו תקופה כזאת שאתה אומר, תשמע, הזהירות משתלמת, זה לא או זה, אנחנו מאוד אוהבים את זה, את או שקולים אותנו בבית, או שיש לנו מסיבות בתל אביב. מין איזו תקופה כזאת, זה או בסגר או בסדר, הייתי איזשהו סלוגן כזה. כאן, אני רק הייתי עושה עם בתי הספר שעכשיו זה כנראה המוקד המשמעותי, אני לא מבין למה בית החטיבות הביניים, ואולי גם התיכונים צריכים עכשיו ללמוד. לא היה קורה כלום, אם, הרי הם לא מפריעים לעבודה, כי ההורים לא צריכים להיות בבית עם תיכוניסטים. הם לא רוצים להיות שם. בדיוק. וזה היה מרחיק קצת את ה... זה נכון, הם עדיין היו נפגשים, אבל זה היה בקפסולות באופן טבעי. הם יכולים להסתדר מצוין בזום. ובין כל 20 ביוני אמורים לסיים, אז למה עכשיו... מי צייץ? מי צייץ? נועה לנדאו מהארץ, יושב ראש מועצת יש"ע להארץ. תוכנית השלום של טראמפ הוכיחה שהוא לא ידיד של ישראל.
ישראל, רבותיי, האירוע של החלת ריבונות מתחיל להיות מעניין. מתחיל להיות מעניין. את רצית להתייחס לזה מקודם, אז בבקשה. כן, את כל האש על ההתחלה. תשמע, איבדתם את זה. אני מאוד אוהבת את מועצת יש"ע, יש לי סנטימנטים עמוקים, אולי גם כמה חוב אישי גדול. הפסיכיות הזאת, אני לשיטתי בכלל חושבת שאנחנו צריכים להיאבק בשום דבר, יש בסיס אמת. אין שום דבר שהיה מסוכן במדינה פלסטינית עד תוכנית המאה, שפתאום הפך להיות צמצים וזה בגלל ריבונות. אבל כל מה שלא התיישבות, כל מה שלא התיישבות הופך להיות מדינה פלסטינית. אני לא כל מה שלא התיישבות, כולל התיישבות, כולל 20 יישובים. יש בתוך עסקת המאה, שהיא לא תוכנית, היא עסקה, ועסקים כמו עסקים, טראמפ מבקש מחיר על כל דבר. יש מה להילחם בה, ועדיין לשרוף אותה מכל וכל, זו טעות להתייחס לכאלה שיודעים לדבר הרבה יותר טוב מנציגנו על זכותנו על הארץ, ולא רק ביטחון, ביטחון, אלא זכות ומוסריות של היותנו פה בארץ, אני חושבת, כלום קורה. זו אמירה לא נכונה, אבל בתוך תוכנית המאה צריך לזכור, יש 20,000 איש שאם מקבלים את תוכנית המאה, היישובים שלהם הולכים להיות מוקפאים ללא הגבלת זמן. 20,000 איש זה פער. אגב, היום יש דיווח שסגרת. מה עם התנתקות? אוקיי, אני אתמול הייתי בסיור בשומרון, נפגשתי עם אנשים שדי מבינים את המפות, ראו את המפות, קראו את המפות. אז אני דיברתי עם אלה ואלה. 20,000 איש שהיישובים שלהם הולכים להיחנק, זה פעמיים התנתקות בפוטנציאל, תזכרו את זה. אני אתן לך טלפון. אז מה אתה אומר? אתה נגד? השם מועצה. אני אומר שלא צריך לקבל, גם מידיד לא מקבלים כל מתנה ואומרים כזה ראה וקדש. קודם כל, אני חושב שאלחיה אני צודק, שיושב ראש מועצת יש"ע צודק. טראמפ לא היה ידיד של ישראל, הוא איננו ידיד של ישראל, אבל כמובן מסיבות אחרות לחלוטין. תוכנית טראמפ... בכלל, יש פה זהות בין השמאל והימין. של... לא רוצה להגיד הקיצוניים, כי הלכי המתנחלים אני לא אגיד קיצוניים, אבל... אני לא חושב שאנחנו מתנגדים ואתם מתנגדים. אני חושב שזאת התאבדות לאומית של מדינת ישראל, זה סוף החזון הציוני, הסיפוח הזה, זה דבר מאוד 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 מסוכן, בכל אלמנט שלו, גם אם זה אלמנט... הם מקבלים את כל השטח הערבים, על מה אתה מדבר? הם מקבלים את כל השטח. הם מקבלים משהו שפתוח לארבע שנים ואולי, וגם זה, 30% מהשטח, זה הופך את זה למדינה פלסטינית לא ריאלית. הם לא מקבלים שום ריבונות אמיתית, לא בגלל שאני לאומן פלסטיני, אלא מכיוון שאני חושב שישות פלסטינית לצידנו, ריבונית, היא הערובה להמשך הפרויקט הציוני. גם מדינת ישראל. ולכן, האיש הזה שלא אכפת לו, שלא רואה שום דבר ממטר דונלד טראמפ, הוא לא ידיד של ישראל, לא ידיד של אף אחד, חושב רק על עצמו. הערה לאורי, גם מדינת ישראל בלי יהודה ושומרון היא מדינה לא ריאלית. לא ריאלית לחלוטין. אמר פעם בני אלון שהימין אין לו תוכנית מדינית, הוא צריך להגיד מה לא. אנחנו לא לאוסלו, לא להתנתקות. המילה פתרון היא מילה נרדפת לשמאל. אתה בעד הפתרון? לא, מי אמר שזה פתרון? ופתאום קורה פה משהו. יש תוכנית מימין, אנחנו קצת כאילו... בוא נסתדר דחוף, אני לא יודע, 20,000, תוריד את זה, על המספרים בשוודיה היית קצת פחות זהיר. לא, אני מתכוון באמת, צריך פה משהו לגבש, זה משהו דחוף. טראמפ נראה לי כבר לא זוכר מה זה תוכנית המאה, יש לו מאז 1001 דברים על הראש, ואנחנו ממשיכים להתקוטט, נקבל את זה ככה, לא נקבל את זה ככה. הוא ילך, זאת ההזדמנות. אני רק רוצה להראות לכם ציוט של שלמה פילבר מיודענו, שצייץ לראשי מועצת יש"ע, יש מעט הבנה במדיניות גלובלית ובפוליטיקה גיאופוליטית. פה הוא מפרגן לביבי באנדרסטייטמנט, כן? אחרי חצי מאה של שיח... הוא צריך לחפר על מעשיו. בסדר, אוקיי, כל אחד ואתה יודע, השיקולים שלו. אחרי חצי מאה של שיח נסיגות, החלת ריבונות, גם חלקית, משולה לביטול העבדות בחלק ממדינות ארצות הברית, הקומוניזם בחלק מהגוש המזרחי, למתן זכות בחירה לנשים בחלק מהעולם, כשכדור שלג מתחיל להתגלגל, אי אפשר לעוצרו, וזה תמיכה מלאה בתוכנית. ובחילול הקודש! אני חייבת להגיד... שלמה פילבר, על סמך מה מביאים אותו כאיזשהו בעל דעה חשוב? אני מותר להגיד את זה? למה לא? למה כן? למה כן? מה? מה? במה? מה מכשיר את שלמה? רק אלו, שנייה, אהוד אולמרט יכול להתראיין בערוץ? סליחה, אז אני אתן לך. כשאהוד אולמרט יתראיין, מה אנחנו אומרים? יופי, סליחה. אז אני אגיד לך מה אני אומר. אני אגיד לך בדיוק על מה אני אומר. אני אומר שמותר לאהוד אולמרט להתראיין, רק לא בנושא שוחד. מותר להגיד משהו בבקשה? בנושא ארץ ישראל, מותר לדבר. מוביל דעה בארץ ישראל. הוא לא דיבר פה על בזק ויס. רגע, לא פילבר, סבבה. אני לא יודעת מי אחראי על הסיור המאוד חשוב שעברת והוא מוצדק. וגם אצלנו באתר כתבנו בדיוק על סכנת המובלט. ויחד עם זה, יש מספיק ראשי מועצה בתוך ישע שמאוד בעד עסקת המאה. אז שמעתם חלק? זה לא שכל מועצת ישע. אני רק רוצה להגיד שהדוגמאות שהוא נתן, זכות שערוריה, נתן דוגמאות של לתת זכויות. זה לא פוליטיקלי קורקט. לא פוליטיקלי קורקט. זה פשוט, זה עיוות של ההיסטוריה מה שהוא עשה. טוב, אבל זה כנראה, לא מפתיע. טוב, בוא נמשיך. אני לא הבנתי את הדוגמאות. בוא נמשיך. נביא דוגמאות. מעשן חסן סנוות סג'ן. 5 שנים, 2,000 שקל בשהר. 30 שנה, 12,000 שהריה. وين فاصل لك يهودي وما فيش فاصل لك 20 سنه سجن
وتاخذ المبلغ اللي في القائمة. وإذا جيش تاخذ ولد تاخذ أنت المبلغ كل شهر. الحيتان ودان يا أبو مازن، القصة انتهت. شوف أكارتو تدفعوا مع الشاطئ للإرهابيين ودولة إسرائيل بدها نايمة؟ مليار و300 مليون شيكل في السنة مع الشاطئ للإرهابيين؟ ما تتخباش عن العين الإسرائيلية. القانون اللي أنا مرأته في الكنيسة البرلمان تبعنا راح ينهي الموضوع. טוב, זה חבר הכנסת אבי דיכטר, שהוא מיוזמי החוק לקזז את התשלום למחבלים מהרשות הפלסטינית. היום הוא צייץ את זה עוד פעם, את הסרטון הזה, כי מה מתברר? ממשלת ישראל מעבירה את הכסף ולא מקזזת לא, את לא, ה... לא, לא, כי פה צריך להיות... כי דיכטר לא קיבל תפקיד בממשלת ישראל, ועכשיו הוא רוצה... אבל למה? בוא נגיד באמת. מה דעתך? מה זה? על דיכטר? לא, על קיזוז. על קיזוז בצי מחבלים. מה זה משנה למה הוא צייץ את זה בגלל שהוא לא קיבל תפקיד עכשיו? כל דבר יהיה אישי, כל דבר יהיה בגלל שהוא... לא, מה פתאום? אוקיי, פילבר צייץ בגלל ביבי, ועכשיו דיכטר צייץ בגלל התפקיד. אגב, זה לא כל דבר, כמה אנשים כבר לא קיבלו להיות שר? לא, כמה אנשים דיברו פה, כמה אנשים... שמונה בליכוד, איזה שניים. כמה אנשים אמרו משהו לא מפוזיציה? מי אמר משהו פעם לא מפוזיציה? לעצם העניין. אם אתה מנחה, תשאל את זקי, מה דעתו על קיזוז משכורות מחבלים? אני צריך לעשות או לא לעשות? תתחיל. אני מתנגד לתמיכה בטרוריסטים ובמשפחות שלהם. אני גם מתנגד אבל לזה שבכלל מדינת ישראל היא זאת שגובה את המיסים של הפלסטינים. אני חושב שאנחנו צריכים להתנתק ריבונית מהפלסטינים, והפלסטינים צריכים לעשות, אני יכול מאוד לכעוס על הדברים שהם עושים, זה עניין שלהם. העובדה שאנחנו אוספים להם את המיסים, טעות שלהם חמורה שהם הסכימו להסכם פריז בכלל. גם טרור זה עניין שלהם, הוא רק מתנקז אלינו באיזושהי דרך... אני בטוח שגם הם לא אוהבים הרבה דברים שאנחנו עושים. גם אם מחר מחליטים אחרת, זה המצב הקיים. אין לך בעיה עם זה שהקיזוז הזה לא נעשה? זה המצב עכשיו. יש לי הרבה מאוד בעיות עם הפוליטיקה הפלסטינית, עם המנהיגות הפלסטינית. יש לי גם בעיה שכוננו לדוגמה ארגון שתמך במשפחות מחבלים יהודים, הוא פטור ממס. אז אני שואל אותך, האם את בעד ארגון חוננו שתמך במשפחות מחבלים? לא, אל תשאל אותי שאלה. למה לא? שאלה. פוגל מקבלים כסף. מקבלים כסף בכלא עכשיו. הרוצחים שנשפחת פוגל. הרוצחים של הבוגר קיבלו כסף מחוננו. לא, אבל זה לא מהממשלה, יא ורדי. הם פטורים ממס. הם פטורים ממס. זה כסף שלי שמגיע למשפחה הזאת שלך. שממשלת ישראל תמנע מהרוצחים של פוגל לקבל בכל חודש משכורת? כן או לא? אם זה היה בפררוגטיבה של ממשלת ישראל, בוודאי. מכיוון שזה עניין פלסטיני, שצריך לגנות אותו ולפעול נגדו, אבל הם צריכים להיות ריבוניים בהחלטות שלהם. יש לך כלי ביד לעצירת טרור ואתה לא משתמש בו. אני מתנגד לכיבוש, מה לעשות? אתה מתנגד לכיבוש? מאוד. למה אתה מתנגד יותר, לכיבוש או לטרור? למה אתה מתנגד יותר, כיבוש או טרור? אני חושב שהכיבוש הוא בין גורמי הטרור. אפשר להנחות פה את התוכנית? אז אנחנו אשמים. תודה. לא? ישראל, בבקשה. תראה, הצהרתי קודם שאני לא ביביסט. נגיד לך משהו. נתניהו לא אוהב את הרשות הפלסטינית, אבל לא רוצה לגעת בה. לא רוצה להזיז אותה. אני זוכר שפעם אמרו שיש לך ערימת זבל מסריחה. דבר ראשון, אל תיגע בה. ממשלת ישראל מעבירה בצער. זה המצב. אין לו עניין לא להזיז את זה, לא לכאן, ולא לסחוב אותה למשהו יותר מזה. לא שלא אמרת, ממשלת ישראל מעבירה בתדהמה. כן. זה היה ניסוח יותר מדויק. לא צריך לדבר על זה. יכול להיות שאם דיכטר יעשה קצת יותר מדי בלגן, אז ימצאו לו איזשהו שר למשהו כזה. החוק אומר לא להעביר את זה. קודם כל, אגב... לא נוגעים בזה, אגב, הוא נוגע פה בנקודה מעניינת. כלומר, זה אסור מבחינה חוקית. מה? איפה כאילו החוק פה? זה גם איזה פקטור שמתייעצים איתו, חוק במדינת ישראל הוא חוק, והאיסור הוא משהו אחר. אני שואל, אם יש חוק, לא אמורים לעבוד לפי... עזבו עכשיו ערכית, דיברנו מוסרית... אכיפה סלקטיבית. או, זה אכיפה בררנית, אגב. אני לא מבין את העניין הזה. לא, אני לא מבין את העניין, יש פה חוק, לא? אם זה היה עובר לעובדות במעון ראש הממשלה שמעידות בעד נתניהו, ייתכן והיו מקזזים את ה... או, הנה, גן, הנה, אתה רואה, יש לך ביביסט פה. אתה רואה, זה אנחנו בשני כובעים. בסדר, יאללה, תסגרו אותנו, תסגרו. ויותר מדי שנים שמדינת ישראל לא נמצאת בנגב. תראו, ריבונות היא לא עניין תיאורטית, אם היא לא נאכפת, היא לא קיימת. היא לא נותנת שירותים בנגב. אז מה עושה צהל? אז צה"ל בסיומו של התחקיר נותן הנחיה לא לבצע מרדפים אחרי הגנבים המחבלים העבריינים האלה. ועוד אנחנו מתפרסם היום שמדיחים את השין ג' קצינים זוטרים שמודחים מתפקידיהם.
כי קושרים להם את הידיים באזיקים משפטיים ומבצעיים. איפה המשטרה? איפה כוח הרתעה של צה"ל? אני אומר חד משמעית, בדואי שמתקרב לגנוב צריך לראות פה נקודה. בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת, בדואי שמתקרב לגנוב, צריך לראות בו. מי רוצה להתחיל? אני אשמח מאוד להתחיל. בבקשה. קודם כל, זה כמובן, יושבים, הרבה פעמים, אני לא ישבתי איתך עדיין, ישראל, כי אתה פעם ראשונה פה. שנייה, לא איתך פעם. שנייה, איתי פעם ראשונה. תמיד החרדים שיושבים פה, בצדק, אומרים, למה מתייחסים לזהות הקבוצתית או אתנית של אנשים? מלא יהודים בדואי לראות בו. אני רוצה לדעת, האם סמוטריץ' היה אומר, שמי שזורק בקבוק תבערה על רכבי מג"ב צריך לראות בו? כן. הוא לא היה אומר את זה בחיים. כן, כן, על החבר'ה מהגבוהות? עוד בו, אז בוא, לא היה אומר את זה בחיים. אני אגיד לך מה מצחיק אותי. קודם כל, היה מקרה אחד, בהיסטוריה של מדינת ישראל, היה מקרה אחד בהיסטוריה של מדינת ישראל, שבו נער גבוהות זרק בקבוק תבערה לטענתו ליד בכלל, ולא על הרכב וכל מיני סיפורים. זה א', כן, אז צריך לראות פה לפי סמוטריץ'. ב', יש הבדל בין בדואי ליהודי. כי הוא בדואי והוא יהודי. ג', מה זאת אומרת? כן, כן, יש הבדל, מה לעשות? זה גזענות. יש הבדל. תגיד, אני גזען. אני גזען. סבבה. וג', הבדואים כל היום, כל היום, אגב, אני גם לא חושב שאתה יכול להשוות פה. למה? לא מדובר על מקרה של זריקת בקבוק תבערה בכלל, מדובר על גניבה. גניבה. על נשק. כלומר, גניבה צריך לראות בה. אני חייב לשים משהו. תקשיב, אתה יודע מה, זה מתנגש בטיעון אחר שלכם. זה מתנגש בטיעון אחר. אתה יודע לאן הולך הנשק הזה, אורי? אוקיי? חלק קטן ממנו הולך ללאומני. הוא הולך לפשע. הוא הולך לכל מה שקורה בכפרים. אז כשהימין הרבה פעמים אומרים, יאללה, שיהרגו אחד את השני. לא, שיהרגו אחד... הוא הולך לפשע מאורגן. נכון. יהודי וערבי. כמה רוצה... זה הולך לכפרים, וזה רוצח ערבים. זה הולך לפשע מאורגן יהודי וערבי. זה רוצח ערבים יותר מיהודים. וזה צריך להיות המטרה הראשונה שלכם, שנשק... הרי מי אומר שהנשק מגיע מצה"ל? תגיד לי, רוב האנשים שיושבים בבתי כלא הם מזרחים. אז עכשיו להגיד... מה הקשר? מזרחי שבא לראות, דירות, ככה מדבר. פשע אם אתה תירה בגנבי נשק, אם אתה רוצה את זה, לא תחליט. אתה לא צריך לראות באף גנב, ובטח לא להגיד ככה, בדואי, ללטף אותו. שנייה, אז מה אתה רוצה לעשות? אז הוא אומר, יש הבדל בין בדואי ליהודי. מה אתה רוצה? יהודי לא צריך לראות? יהודי, שנייה, קודם כל... אולי הוא אוטיסט, גם אותו נוציא להורש. שנייה, שנייה, לא אמרתי שצריך לראות במיידי בקבוק תבערה יהודי, וגם אם הבדואי... למה? כי אני לא חושב שצריך לראות ביהודי. אה, בערבי כן, ביהודי לא. אני חושב שיהודים לא זורקים בקבוק תבערה. אבל ראית שכן. אבל היה מקרה אחד, נו, בחיי לך. היה אבנים כל הזמן. היה, אתה מדבר איתי על מקרה אחד. עכשיו, אז מה אתה רוצה לעשות עם הבדואים? אני... מה אתה רוצה לעשות? צריך לשים נקודת משטרה בצאלים. צריך אכיפה משטרתית. אתה יודע איך הם עובדים שם? תגיד לי, אתה חושב שנקודת משטרה של איזה יומנאית ושני שוטרים יעצרו את זה? זה המילואים ניקים מה שהם אומרים שם, לא יומנאית. זה מה ש... בין היתר, המפקד ה... whatever, מעט, מה זה, מה, הבסיס, כן? תפקיד הצבא הינו למנוע גנבות ולא לבצע מרדפים. לא יבוצע מרדף אחר בדואים, מרדף הינו סכנת חיים. למה כתוב בדואים? לא כתוב. צריך להיות כתוב, תושבי הפזורה. אחרי שנבין. לא נכון, יונקים. איך זה לא מפריע לך? אם היה כתוב שם חרדים על מה... רגע. יונקים. זה לא יאמן. אין גבול. לא, אורי, זה התעממות. סליחה? חרדי שנכנס לבסיס צה"ל וגונב נשק, לראות בו, אתה יכול לראות אותו דבר. שמרו אותו דבר על חרדים, אתם מזדעקים. לא, לא, באמת לא אומרים חרדי. זה בדיוק הבעיה. יש סטיגמות נכונות ויש לו. זאת בדיוק הבעיה, ההתנסות הזאת, זאת בדיוק הבעיה. רגע, מה זה קשור מהם? אורי, אורי, די לצעוק. אורי, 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 תירגע. אתה רואה רוצח? אומנם אתה קבוצת מיעוט פה, אבל אנחנו מתייחסים לחברות למיעוטים. איפה השמאל של פעם שלא העלה בדעתו שככה ייראה מרדף צבאי? מה זה הימין? הימין השתנה? מרדף צבאי? כן, אם באים לגנוב ממך נשק, אתה מתנהג כמו צבא. אבל מה זה קשור? למה לציין את זה שהוא בא בבדואי? זה השמאל שמעלה בדעתו. מה זאת אומרת? כי זה בדואי. מזרחי ניסה לגנוב, מה זה הדבר הזה? כי זה לא תופעה מזרחית, זה תופעה בדואית. רוב הולכים בישראל מזרחים, אז מה? זה תופעה בדואית. זה תופעה בדואית. אתה מתייחס לזה? היא נובעת ממצב חברתי, בדיוק כמו מזרחים, אותו דבר. כן, תסביר לי את המצב החברתי. בגלל הפבלות האלה. רגע. תסביר לי את המצב החברתי. אני רוצה לדעת את המצב החברתי שגורם לבן אדם לגנוב מאג. אני רוצה לדעת מה המצב החברתי. למה הוא מזכיר לי את הלבנים האלה באמריקה שמנשקים את הרגליים של ה... ביידן, הפושקים הגמונים מזרחים. ביידן עכשיו קרה בערך. יש לנו אייטם על זה, כן. הייתי מזדעקים, היו כותבים מזרחי. גבר בעל חזות מזרחית. פעם היו כותבים ככה. רגע, כולנו מסכימים, אני לא אמין. תתנו לי מילה באייטם. לא, אין מילה, זהו, נגמר. פרסומות, בבקשה.
טוב, אורי, האייטם הבא זה על האנשים ש... אני לא יוצא, אני בטראומה ממך, תדע לך, אני בטראומה ממך. למה אומרים בדואים? נכון? למה אומרים בדואים? לא, זה דבר נהדר. כי הם בדואים, למה? כי הם בדואים. ואני אומר לך שלא, אני יכולה להגיד לך משהו באייטם הזה. כי יש להם מצוקה חברתית. אורי, אתה עושה טיפול שמאלני קלאסי במצוקה אמיתית. אתה לוקח אותה למעבדה ואקדמיה ומדבר עליה, על מילים שאתה אני לא, אני לא יודע, אבל אני יודע, לסמוטריץ' יש רקורד של רקורד של הסתה גזענית. סמוטריץ' לא מוכן שרופא ערבי גם הבן שלו, על מה אתה מדבר? לא נכון. לא נכון? זה לא נכון. אורי, אורי, המטרה היא לא איזה מילים אומרים, הבעיה היא לפתור את הבעיה, לפתור את הסיפור. נכון, להשקיע שם. אז לא... להשקיע שם. אגב, אני בעד להשקיע. מי צריך להשקיע? בשביל של הבדואים. למה? זה לא רק בדואים. בוא נשקיע רוב הפושעים בארץ הם מזרחים, ואני לא אומר מזרחים. אז נו, באמת. למה? לא, ואתה אומר חרדים. כל הקורונה אני גם לא אומר חרדים. החרדים, החרדים, ואני התנגדתי לזה. התנגדתי לזה. עברו, בואו, תתחילו איתנו באייטם הבא, בבקשה. About racism, anti-blackness or violence. I will use my voice in the most uplifting way possible. And do everything in my power to educate my community. I will love my black neighbors the same as my white ones. אתה מבין על מה אני מדבר? מה אכפת לך? זה ה-white kid, הלבנים... לא, עדיף זה שיושב על השחור והורג אותו, ורוצה חופשי... זה או זה או זה! בתחושה... יש אפליה אמיתית נגד שחורים בארצות הברית. למה אתה אומר שחורים? למה אתה ממתג? כי יש אפליה נגד שחורים וגם נגד בדואים. וגם נגד חרדים. יש לך קול מאוד חזק, זה יפה, מרשים, גברי, סקסי. בוא תיתן גם לאורי לדבר, תודה. כבר שכחתי מה רציתי. אין אושר את על צוואר של ערבים. אני אמרתי דבר כזה? לא, אני שואלת, יש או-או. או שאתה שוחר שלום וזה, או שאתה פשוט הורג, יש אמצע. האמצע הוא עצום. מרטין לותר קינג הצליח לעשות מהפכה כשהוא סרב לאלימות מעמדה הרבה יותר נחותה. הרבה יותר נחותה מזו. נלחם על זכויות הרבה יותר בסיסיות. והצליח ללא אלימות. זה נראה... זה נראה לכם מגוחך, אבל הם אמרו, אני, סך הכל מה שהם אמרו שם, אנחנו עברנו לדבר על המהומות. לא, אבל לא, אלה אנשים שמתנגדים למהומות. לא, הם מתנגדים למהומות, לא, הלו. לא, הם מדברים על האשמה, על רגשות האשמה של הלבנים. הדרך היחידה שלך... אני חייתי בארצות הברית קרוב לארבע שנים. יש בארצות הברית גזענות בסיסית מאוד עמוקה כלפי שחורים. גם יש, פה. אגב, יש, גם פה יש, נכון, גם בכלל, כוחות ביטחון. לא, לשיטתך אני אומר. כוחות ביטחון, בוודאי שפה גם יש גזענות. אתה מבין את הבזיזה הזאת? אתה מבין את זה? למה לא. הם מזיזים? לא, מה פתאום? מה פתאום? אני חושב שזה אנשים שרוכבים על גל, איזו תחושה של זה, וגם רוב המנהיגות לא של השחורים ושל הלבנים האלה מתנגדים לזה. יש נתון מדהים היום שבשלושה, לדעתי בשלושה שבועות או בזה, או בשלושה ימים, יכול להיות שאני טועה, 6 מיליון כלי נשק חדשים נרכשו, נרכשו בארצות הברית. לא, 6 חודשים. שתבין, בסוף זה הלבנים יושבים בבית ורואים את זה וקונים נשקים. אני אף פעם לא הבנתי את האובססיה. ראית את התמונות האלה? כן, זה התורים? כן, זה לא, זה הנשק, כי ב... עלייה של 80% ברור. ותקשיב, אני אגיד לך משהו. המקרה של השוטר יושב על הצוואר של הבחור השחור, הוא מזעזע, הוא נורא, הוא מחליא, אוקיי? אבל הסרטונים שאני רואה ושרשורי ענק בפייסבוק מפחידים אותי פי 100,000 יותר. של אלימות, תקשיב, כלפי נכים, שחורים מרביצים ללווי... אומרים שזה כנראה סרט ישן, אגב. לא משנה, ראיתי גם טרנסג'נדרית שחוטפת מכות. ראיתי אישה שומרת על החנות שלה... זורפים לאומלס את המזרון. וראיתי שומר חנות שחור שנורה על המדרכה. ראית את הסרטון הזה? שוטר. שוטר לשעבר, קפטן לשעבר, עכשיו הוא מאבטח בחנות ונורה, אני אומר לך... שמאלנים לדבר, זה קצת... הוא לוקח. יש לי בייס פה, יש לי בייס, רביבי. ישראל, בבקשה. תראה, המצב שם נורא, ואתה רק רואה מה קורה בארצות הברית ואומר, יש לנו ארץ נהדרת. אבל המערכון הטקס הזה תורם למצב שם, בדיוק כמו שהמהומות תורמות למצב שם. זה מגוחך לחלוטין. אני חושב שכל אדם נגאל מהתמונות המזעזעות של לרמוס את ה... לדרוך על הצוואר של השחור, בדיוק כמו האלימות. אבל
זה נראה מערכון, זה נראה משהו קומי על המצב בארצות הברית. לא יודע, לא מצחיק אותי. השורה התחתונה היא שאתה לא צריך להיות במצב, אתה לא צריך להיות במצב שבגלל שעשו עוול בלתי יאומן ומחפיר כלפי שחור, להתבייש בזה שאתה לבן, ואיכשהו להשתחוות ולהגיע לאפיזודות באמת מערכוניות. אתה לא רואה את הסרטונים, אתה לא רואה כמה זה מגוחך. אני לא רואה כמה זה מגוחך. בכל יום אנשים שעומדים ידיים למעלה ונשבעים לחוסר גזענות, מאשר, אגב, הביזה והעימותים האלימים וכל הדברים האלה, ובטח ובטח גזענות. אז כן, אני מעדיף אנשים כאלה תמימים, מגוחכים מה שאתה רוצה. לא, אבל אני מגיע לזה שמנשקים רגליים של שחורים. זה לא מחזיק מים. אל תגיד לי, נו, אז שנשקו, שעשו מה שרוצים. It's a free country, baby. שנשקו מים של שחורים, אבל לא בקורונה. זה לא אמיתי. זה הבעיה שלך. כן. זאת הבעיה שלך. לא, הבעיה זה הביזה והאלימות ותרבות הג'וקר. אתה לא באמת מפנים שום דבר, אתה מתנהג כעדר ככה או ככה. תתנהג בחוסר גזענות באופן עמוק ואמיתי, זה לא יראה איתך. בארצות הברית יש אלמנט עדר. אנחנו נמות ופלסטין תחיה. חבר'ה, זה לא רמאללה ולא ג'נין. ולא שטח B ולא שטח C, זאת חיפה, כן? זאת חיפה, מדינת ישראל, זה השירים שהערביי ישראל שרים. אני כמעט נרגש להעביר את המיקרופון אליך, אדוני המסנגר, בבקשה. אין לי, תשמע, יש, מה זה הערבים שרים? יש קבוצה של הערבים שככה מרגישה, זאת, זה מפריע לי. מצד שני, מכיוון שאנחנו הולכים ערב סיפוח וכל מיני דברים כאלה, מפריע שמורים לנו למות. זה מייצר איזו תחושה מאוד מאוד קשה. אני חושב בדיוק מה שהולך להבעיר את השטח, לא שזה הדבר שהכי מפריע לי. מה שמפריע לי זה סוף הפרויקט הציוני. אתה מתייחס לזה כאלה איזושהי קבוצה קטנה, צריך לזכור, זו השאיפה הפלסטינית. שהיא בלחץ והסיפוח. שאיפה פלסטינית מעולם בשום שלב לא ויתרה על חיפה. אגב, הם מפגינים בחיפה, כי בעינם, אתה אמרת, זה לא רמאללה, זה לא ג'נין? אין הבדל. לא, אין הבדל. אין שום הבדל בין רמאללה לחיפה בהשקפה הפלסטינית. אורי יודע את זה, אני יודע את זה, כל מי שיושב פה באולפן. חזקים שחיפה תישאר ישראלית, אם אנחנו לא יהיו מטומטמים. בתוכנית. ונבטל את הפרויקט הציוני. רק אומר לך שאף פלסטיני מעולם לא ויתר על חיפה. זה המובלעות שלך. גם אני לא ויתרתי על חברון. אתה ויתרת אלף פעמים. לא, לא, לא ויתרת. לא בלב, לא בלב, אבל לא חייב להיות שהיא תהיה המדינה שלי. זה הכל. אורלי. זה פשוט לגמרי שהדבר הזה הוא, לצערנו, האינטיפאדות, אירועי אוקטובר, לא קרו באמת לא בחברון ולא בג'נין. הם קרו בחיפה, הם קרו ביפו, הם קרו במשולש. לצערי, זה שבשבילך, זה שאם תהיה ריבונות, אם שרון עולה להר הבית, כל דבר כזה, עם רובי ריבלין כמובן, כל דבר כזה פשוט מצדיק אינטיפאדה, כי עושים להם... רגע, רגע, אל תכניס לי דברים לפה, אורלי, מעולם לא הצדקתי אינטיפאדה. כשאתה בא ואומר, אתה קישרת, אתה הזכרת את הריבונות, ואתה אמרת שלצערך... לא, אגב, זו הייתה הפגנה בעקבות המוות של הנער האוטיסט בירושלים. אוקיי, בסדר, יש... שאגב, היינו יכולים להצטרף... דברים אתה לא יודע מה גורם. אבל היינו יכולים להצטרף להפגנה נגד דבר כזה, לולא... הדגלים הפלסטינים והקישור לאנחנו נבוא בפלסטינים תחיית. זה לא אמורה להיות הפגנה לאומית, היא אמורה להיות הפגנה לגמרי. אורלי, אני לא מצטרף, אני ימני. אני לא מצטרף להפגנה נגד תקלה, יש תקלה. יש לפעמים חייל גם נהרג מירי של דוץ, נכון? קרתה תקלה, לא צריך להפגין. אנחנו נמות, פלסטינית תחיית, זה דוחה אותי, לא משנה איפה זה מתקיים בארץ. ארץ ישראל כולה שלנו, וגם בין אם זה קורה בחיפה, בין אם זה ברמאללה. זה מצחיק, כי האייטם הקודם זה סמוטריץ' אומר, מישהו נכנס לזה בסיס צבאי כדור בראש, ואז אתה רואה שהערבים בעצם אומרים, אנחנו מוכנים גם למות, כאילו יש פה איזו הסכמה רחבה, אפשר לפתור את הנושא. אבל הם ימותו, לא שהם יהרגו אף אחד. איך הם ימותו? הם בדרך כלל לא... אורי, הם בדרך כלל לא מתים לבד. יש פה איזושהי גפלות המודרה. אני רוצה, יש לנו את השר אוחנה, ש... אוקיי, בואו נראה את זה, כן. מדובר באדם מסכן. ללא ספק, משפחה מסכנה. גם האירוע הזה נחקר, אז אני לא חורץ דין, אבל אני חושב שאפשר להגיד בביטחון שמגיע למשפחה הזאת חיבוק. אני שלחתי את זה פומבית, אני שולח את זה גם כאן, וצריך, ואנחנו מתכוונים במשטרת ישראל, הנה אני עונה לך במישרין, לבדוק את אופן הטיפול בבעלי מוגבלויות, הזיהוי של בעלי מוגבלויות, האבחון, אם אפשר, בשטח כמובן, אי אפשר לעשות הרבה בשטח, אבל אולי יש ניואנסים, אולי יש דברים שאפשר להבין, ובכך למנוע הישנות של מקרים מהסוג הזה. יש לזה מקום, אני אומר לכם, זה יעשה במשטרה. כן.
אמירה בעיניי בסדר של אמיר אוחנה, אני רק אגיד לך משהו ותסלח לי, אני לא סומך על הפלסטינים. המקרה הזה נורא, אבל ברגע שיתנו הגבלות שנוגעות לזיהוי של מקרה כזה או אחר, יהיה לזה מחיר. כמו שיש מחיר של אמבולנסים, שהם משתמשים באמבולנסים בשביל טרור, יהיה מחיר גם להקלות על בעלי מוגבליות, וישחקו על הקלף הזה וירצחו יהודים ככה. העיקר שאפשר להמשיך להרוג פלסטינים. אני רוצה להגיד משהו, מילה טובה על אמיר אוחנה, שאני באמת עוקף אותו מבוקר עד ערב. הוא עשה פה משהו שגלעד ארדן לאורך כל הקריירה שלו, מאז יעקב בוילקיאן, שזה ברור שהוא נהרג בירי לא מוצדק, ושהוא בטח לא היה טרוריסט. גלעד ארדן עד היום לא התנצל. אמיר אוחנה, ואגב, אורי אריאל אפילו הלך והתנצל בפני אום אל-חיראן שם. אמיר אוחנה עושה פה משהו נכון. הסיפור עם בעלי מוגבלויות זה לא רק פלסטינים, היה גם את החרדי ש... נכון, אבל רק הם ינצלו את זה, רק הם ינצלו את זה בשביל להרוג שוטרים. אני מדמיין, אני מדמיין את הרצח הפלסטיני. בוא נמשיך להרוג אוטיסטים, למה לא? מישהו רוצה להרוג אוטיסטים? לא התחלנו להרוג אוטיסטים. המשטרה, מה שאמר אמיר אוחנה הוא נכון, צריך, כן, איכשהו להתמודד נכון עם אנשים בעלי מוגבלויות. חברת הרציות של חברך איימן עודה, קודם תפסיקו לרצוח, זה הוא מגיב לשר אוחנה, כן? קודם תפסיקו לרצוח חפים מפשע בגלל שהם ערבים, כן? רוצחים חפים מפשע בגלל שהם ערבים, אחר כך תדברו איתנו על אבחונים רפואיים. לא מעניין אותו, די. הבנת? לא מעניין אותו ערבים, את איימן עודה, הוא לא מדבר. לא מעניין אותו ערבים. לא, לא מעניין אותו ערבים, מעניין אותו רק החלום הפלסט כשנרצחות נשים, אנחנו לא רואים את התקיפות שלו. אם היה מעניין אותו רצח נשים, אם היה מעניין אותו רצח נשים, הוא היה אומר לראות בבדואים שגונבים נשקים. נו באמת, נו באמת. הוא לא יגיד לראות באף אחד. וואו, ממש. לא באף אחד. זה תמים, זה תמים. נכון? הוא שוחרר שלום? כן, איש יקר. טוב, טוב. יוצא לברייק. ביי. ואגב, עדי כותב לי, איינון, אנשים עם מוגבלות, לא בעלי מוגבלויות. הפוליטיקלי קורקט אגב, של כאילו, לא אומרים אוטיסט, אומרים בעלי מוגבלות, אסור להגיד מפגר, אסור להגיד שחורים, צריך להגיד, ראיתי בזה, אומרים אפרו-אמריקנים עכשיו, כן, אנחנו מייבים את הפוליטיקלי קורקט הפוסט-מודרניסטי הזה מאמריקה. זה לא הבנתי. לא, זה בעברית נכונה, זה רק הזכיר לי את הפוליטיקלי קורקט. אסור להגיד גניבת נשק, צריך להגיד מצוקה חברתית. לא בדואים, תושבי התפוצות. מה אתה אומר? אסור להגיד גניבת נשק, צריך להגיד מצוקה חברתית. יפה, טוב, יאללה, בואו נמשיך. לאחרונה נמצאו מתים במצב של ריקבון בביתם אחר כמה ימים בקשישים, ערירים, גלמודים, ללא רוח חיים. זה פשוט איום ונורא. אסור להניח לקרוא לדבר כזה אצלנו במדינה. מנתונים שהשגתי גם כן בין היתר מהארגון זקה בראשותו של הרב יהודה משי זהב, שעושים עבודה נפלאה בנושא הזה. אז אחד מהנתונים אומרים שב-2019 טיפלו בזקה בלבד ב-130 מקרים כאלה קשים, וכבר במחצית הראשונה של 2020 מדובר ב-65 מקרים כאלה. טוב, בואו נהיה קצת חברתיים ככה לקראת סיום. 65 מקרים של קשישים ובודדים שנמצאו מתים בביתם, כן, מראשית השנה. מה קורה? מה הולך? נניח אבל שזה גם קשור לנסיבות. של הקורונה? כן, אנשים היו סגורים בבית, פחות הסתובבו, אתה פחות יורד בבניין, פחות קולט שלא ראית בן אדם הרבה זמן, זו תופעה שצריך לטפל בה, אבל... ההורים שלי לא מתקרבים לגיל הזה, אני בקורונה דיברתי איתם רק יותר. אני חושב. לא, פחות מבשרירים, אבל... לא, זה לא נכון. לא, יש אנשים עריריים, אבל... רגע, נתון כזה, גם אם הוא היה חצי מזה, נתון כזה, גם אם הוא היה חצי מזה, הוא לא כתב אישום, לא נגד רשויות הרווחה, לא נגד משרד, אני לא יודע איזשהו משרד ממשלתי, זה נתון שהוא כתב אישום לחברה, כל אחד ואחת מאיתנו. אין כזה דבר. החברה שינתה את אורח חייה. החברה הייתה בין ארבע קירות ולא הייתה ברחוב או בבניין לא, או במעברים האלה. זה עוד היה לפני הקורונה. ייתכן, אני לא יודע, גם, זה המספרים. זה היה לפני הקורונה. מראשית השנה, השאלה כמה היה... ממרץ עד עכשיו. אני, בוא נסכם. אני בבניין המגורים שלי, אם אני אגלה נתון אחד כזה, אם אני אגלה נתון אחד כזה בבניין בו אני גר, אני ארגיש מצפון נורא והיום. אני רוצה להגיד משהו. נסכם שאנחנו מתנגדים למותם של זקנים ועריריים ובעד טיפול ו... מאחר ולצערי, אני מכירה מקרוב מקרה כזה, תסלחו לי, לפעמים זה משפחות הכי משקיעות, הכי דואגות והכי עוקבות, ואנשים שגרים לבד, לפעמים נפטרים ברגע, בדיוק בחור הזה. לא מגלים אותם 3-4 ימים אחרי. מגלים אותם יומיים אחרי, מגלים אותם יום אחרי. פרוד
וגם שואת יהדות צפון אפריקה הם חלק מהסיפור הישראלי השלם. אנחנו כנבחרי ציבור צריכים להמשיך לפעול כדי שהנושא הזה יגיע לסדר היום ויקבל את המקום הראוי לו. טוב, אנחנו רוצים לדבר על הפרוד, יום זיכרון, זה חבר הכנסת אופיר סופר מימינה, שהוא רוצה הצעת חוק יום זיכרון רשמי של מדינת ישראל הפרוד. מי בעד? לא, זה טוב, כי התפנה אחד במים, מבטלים אותו, אז אתה יודע, התפנה יום לחג. זה, אני אגיד לך משהו פשוט, אני לא יודע כלום על הפרוד, ובגלל זה האייטם הזה חשוב, אוקיי? זאת אומרת, אני אגיד את זה באמת בקטנה. הפרוד, אגב, למי שלא יודע, זה הפרעות ביהודי בגדד, בעיראק, לפני 79 שנה. בהסתה נאצית, כן? כולל פלסטינים נאצים שהגיעו לבגדד, חוסייני וכדומה. עוד לא היו פלסטינים. אני בעד שיזכרו, אני לא יודע אם כן יום זיכרון. והם נרצחו שם איזה 200 או 200. לא, אבל למה זה לא חלק מיום השואה? נאנסו. למה זה לא חלק מהסוד של השואה? כי יד ושם לא קיבל את זה, כי חלק מזיכרון השואה. זה משהו בלעדי ליד ושם? אני, כמו שאותם אמר, גם אני לא מכיר את זה. רגע, לא, המדד של ההצלחה של זיכרון הוא לא מערכת החינוך ולא יום זיכרון. חבר הכנסת סופר, תעשה משהו כדי שאני בפיד שלי ייחשף לזה. אני לא יודע, אני סיימתי את מערכת החינוך. הוא רוצה לעשות משאבים. עד כמה שמישהו כתב לי בטוויטר שבמערכת החינוך הממלכתית דתית, במערכת החינוך הממלכתית דתית כן לומדים על זה, מישהו כתב לי. זה נכנס בשנתיים האחרונות, ואני בפיד שלי זה כן מגיע. עשינו כתובות מעטות על זה, כי זה באמת יום בשנה שמזכירים את זה. באמת האידיאל שזה ייכנס. אני לא חושב שמדד ההצלחה לזיכרון הוא סמלי. זה חלק מהמורשת העגומה של ההיסטוריה היהודית, של פרעות של גויים בנו, וצריך. אבל לא נותנים מספיק דגש על הפרעות ביהודי המזרח. נכון. לא נותנים מספיק דגש. אפשר להרחיב בנושא למה, אבל אנחנו פשוט נגמר לנו הזמן. אנחנו צריכים לצאת לפה עוד פעם פרסומות. חבר'ה, פרסומת קצרה. קצרה. בסדר? חברים, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, וכבר כמעט 10. טק-טק. בני, בני, בני גנץ, מה יהיה איתך? זה התחיל מזה שמינית 17 שרים על 19 חברי כנסת והפכת את זה לממשלה הכי בזבזנית בתולדות ישראל. זה המשיך עם המעון של ראש הממשלה החליפי, עכשיו אאודי A80 קוראים לזה, ושיירת ראש ממשלה חליפי של 23 מיליון שקל. כנראה גם אתה מבין שהכי קרוב שתתקרב לתואר ראש ממשלה זה חליפי. אני יודעת, הכי כיף עכשיו לקטול את כל המורים, מורי ההוראה, אבל לא. החופש הגדול צריך להגיע, וכן, מותר להם לא לעבוד אפילו עוד יום אחד נוסף. למה? כי הקורונה לא הייתה חופשה. היינו חנוקים, וגם הם, גם הילדים, כן, גם לילדים מגיע ממש ממש להשתחרר, לראות כנרת, לראות חופים, לראות מוזיאונים, אפילו אם הם ייפתחו אי פעם כמו שצריך. זה בסדר, מותר לנו, מגיע לנו, מגיע גם להם. I don't speak English. צר לי, זה המשפט היחיד והכי שימושי שאני יודע באנגלית, אבל אולי אתם יודעים קצת יותר. משהו בצילומים בארצות הברית נראה בעיקר מפחיד. זה בא ברצף גם אחרי הקורונה. נכון, אנחנו יכולים לשבת כאן בארץ ולהגיד, מחיית, תעלו ארצה. אבל סולידריות זה הכי ההפך מלהגיד להם מה לעשות. תרימו להם טלפונים, אתם יודעים אנגלית קצת יותר ממני, לאח, לאחות, לבן דוד, לבדודה, כל עם ישראל אחים. יש איזו זמרת שקוראים לה דואליפה, דואליפה, שהביאה איזושהי התבטאות אנטישמית לאחרונה, הפכה את כולנו לרוצחים, ומיד קמה עצומה של אנשי ימין שקוראת לא להשמיע אותה ברדיו. אז אני אומר לכם, חבר'ה, חלס עם העצומות האלה, למה אני חולה על פינק פלויד של רוג'ר ווטרס, על קט סטיבנס, על אור יוסף איסלאם, על אביב גפן, חית בדורו, די, שחררו את המוזיקה. אתה שמאלני, רבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, יותם זמרי, אורלי גולדקלנג, ישראל מאיר ואורי זקי, המכונה זקוש. תודה רבה גם לכם הצופים שם בבית שהייתם איתנו, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, להתראות, ביי, ביי.